אני זוכר שאני הייתי פעם ילד בגיל שש והתארחתי באיזה מקום והאבא אמר לבן שלו תברך ברכת המזון בקול ותיזהר לך והוא, מוס, והוא מוסיף ותיזהר לך תיזהר לך אני עוקב אחריך אם יש טעויות אז הבן כבר היה בן חמש עשרה, לא רוצה לברך, לא רוצה לברך. תיזהר אמרתי לו, תיזהר. אני, לא, אני התארחתי אצלהם שבת, הייתי ילד בן שש. האבא קם, הביא את החגורה שלו מאיזה, מאיזה מקום, והאימא ראתה, האימא של הילד הזה, בן החמש עשרה, שהוא קם על הבן שלו. אני זוכר את זה עד היום מול העיניים שלי, שהאבא בא עם החגורה, האימא עם שתי ידיים על הראש של הבן שלה, כמו ברכת כהנים עשתה, והאבא עם החגורה על הידיים של אימא, והיא משוחחת על הבן שלה עם הידיים. אמרתי, אני זוכר את זה עד היום, הייתי אז בילד בן שש. אמרתי, מה הרווחת? מה יצא לך? הרסת את הבן שלך, לא יותר, לא הרווחת כלום. לאהוב ברכת המזון הוא לא יאהב, לחנך אותו לא חינכת אותו, דבר אחד עשית, נזק לכל החיים. לכן אני אומר, תראו את הפרשה שלנו, התורה מלמדת אותנו, אל תלך עם הטבע. הטבע שלנו הוא לשדר אנטיות, אז תעקוף את זה, תלך מסביב. אני מציע לך, כדאי לך, לטובתך, בוא, תשחד אותו עם כל מיני ממתקים, עם מבצעים. לא בכוחנות, כי זה עושה דווקא הפוך.